תראה, אני מרגיש, אני נורא לא אוהב את המילה מנהיג, ושמלבישים עליי את כל האחריות. אני חלק מסיעה, חלק ממפלגה. תמיד הרגשתי יותר אחריות מאשר, הייתי אומר, זכויות. זו הייתה האמירה הכללית שלי. כמה שהתקדמתי בהנהגת המפלגה או בהנהגת ההסתדרות, הרגשתי יותר אחריות, לא זכויות יותר. תן לך דוגמה. כשבאתי להנהגת ההסתדרות, הייתי חבר להנהגת ההסתדרות, הקומוניסט הראשון בהיסטוריה שהיה חבר להנהגת ההסתדרות. תמיד היינו באופוזיציה והיינו נרדפים. היה תקופה שגירשו אותנו מההסתדרות. פתאום, קומוניסט בהנהגת ההסתדרות. וזה אני הייתי. כשהמפלגה שלחה אותי. וכשהגעתי להנהגת ההסתדרות, פתאום התחילו לדבר איתי מה מגיע לי. מגיע לך מכונית, מגיע לך טלפון, וכל מיני דברים קטנים. אמרתי, בשביל מה אני צריך מכונית? נהג שיסיע אותי מחיפה לתל אביב, הלוך וחזור? אני אסע ברכבת, סיפרתי לך שהייתי נוסע יום יום. מכונית, אני צריך את זה לעבודה, אם אני צריך. ואז סירבתי לקבל מכונית, וכולם הסתכלו עליי כלא נורמלי. מה פתאום? חבר הנהגה, יש לך מכונית, יש לך נהג, יש לך... אמרתי, עד כאן, אני באתי לשרת ציבור, לא באתי ליהנות, בשום אופן. לא מפני שאני מזוכיסט, אני חושב שזה עובדה היא, עובדה היא מה שאתה קורא פה על הדבר הזה, שזה מחדר המצב שאני הייתי אחראי עליו. מה זה חדר המצב בהסתדרות? חדר המצב, היו כל ההפגנות עוברות תחת ידי. אני הייתי מארגן, הייתי... דואג שיגיעו עובדים, והיו אז בתקופה שלי, שהייתי בהנהגת ההסתדרות, היו הרבה הפגנות, הרבה מאבקים. כמעט כל פעם, עד כדי כך, שראו אותי הרבה פעמים בטלוויזיה, ואני אספר לך על סיפור שהוא מצחיק אותי. ראו אותי הרבה פעמים אז בטלוויזיה, אז לא הייתה טלוויזיה בכנסת. ואז, יום אחד שאני מגיע, לפני כמה שנים רק, לאסיפת... פנסיונרים של עובדי חברת החשמל, והוא היושב ראש מציג חבר הכנסת לשעבר בנימין גונן. אמרתי, אני אף פעם לא הייתי חבר כנסת. אז אומרים, אל תעשה את עצמך, אל תהיה צנוע כזה. אפרופו, הייתי יום אחד חבר כנסת, אתה שומע? לדעתי. זה היה ב-74, שאמין חביבי התפטר, ואז עוד לא נשבעתי, הייתי יום אחד ולא נשבעתי, והייתי צריך להיכנס במקומו לכנסת, והתנגדתי. הסיבה אחת פשוטה, אני יודע שאני נכנס לאיזושהי פעילות, אני עם כל גופי, ולא רציתי שיהיה מצב שאני אשב בירושלים, אז לא היו מכוניות לחברי כנסת, זה היה ב-74, לא כמו שהיום. ואני אשאיר את המשפחה לבד, את הילדים. אני רציתי לקום כל בוקר, בכל מקום, שהייתי קם בבוקר, רואה את הילדים ואומר להם שלום. לפחות את זה, ואז סירבתי. ולא הלכתי, ואז נכנס במקומי חבר הכנסת אברהם לבנבאום, שהוא גם היה מנהיג פועלים, מאוד חשוב.